טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית. יום חמישי עברנו לשש בערב. שר השיכון החדש ליצמן רוצה להקל על זוגות צעירים ברכישת דירות. שר האוצר לפיד, זוכרים, היה פעם, חשב שהפתרון הוא מע"מ אפס על דירות לזוגות צעירים. הוא טעה כמובן. אחריו בא כחלון עם תוכנית מחיר למשתכן, שעלתה מיליארדים רבים למשלם המיסים, אבל מחירי הדירות המשיכו לעלות. גם שר השיכון ליצמן וגם שר האוצר ישראל כץ מכריזים על ביטול תוכנית מחיר למשתכן. אבל פה מסתיים הדמיון ביניהם. ליצמן רוצה שיקנו דירות בפריפריה. ישראל כץ רוצה פינוי-בינוי במרכז הארץ. ואיך ליצמן יביא אנשים לפריפריה? ישפר את החינוך, יעודד תעסוקה בפריפריה, יקדם תחבורה ציבורית, יפתח את מערכת הבריאות? אז זהו, שלא. ליצמן רוצה למכור לקבלנים קרקעות יקרות במרכז הארץ ובפריפריה, הוא יקבע לקבלנים ולקונים את מחירי הדירות וגם ייתן מענקים לזוגות צעירים. ובכן, אדוני שר השיכון, הכלכלה לא עובדת ככה. הממשלה לא יכולה לקבוע את מחירי הדירות, והמענקים בסוף מגיעים לכיסי הקבלנים. ואם כבר, אז לפני שאתה מתכנן לבנות דירות זולות בכוח, תוודא אולי שלדירות הריקות שכבר נבנו בפריפריה, יש בכלל דורשים. לדחוף אנשים בכוח למקום שהם לא רוצים לחיות בו, זה לא חכם. להפוך את המקום לכזה שרוצים לחיות בו, זה חכם. תבינו, יש כרגע ביקוש לבין 60 ל-80 אלף דירות בשנה. בשנה שעברה בנו פחות מ-50 אלף דירות. מה קרה למחירים? עלו. האמת, זה מאוד פשוט. תבנו 50 אלף דירות בשנה, המחירים ימשיכו לעלות. תבנו 60 עד 80 אלף דירות בשנה, המחירים יתאזנו. תבנו למעלה מ-80 אלף דירות בשנה, המחירים ירדו. תשאלו איך בונים הרבה? את זה הקבלנים יודעים לעשות. הם גם יודעים איפה אנשים רוצים לקנות ואיפה הכי כדאי. רק אל תפריעו להם, זה הכל. הם צריכים עובדים, הם יודעים גם מאיפה לקחת. רק תאפשרו להם. תשחררו מספיק קרקעות באזורי ביקוש. ואם אתם רוצים שאנשים יגורו בפריפריה, תהפכו אותה ליהלום. זה הכל הסיפור, ושיהיה לנו בהצלחה. ואנחנו מתחילים את התוכנית עם חבר הכנסת וראש עיריית ירושלים לשעבר, ניר ברקת, ערב טוב. שלום, ארז, ערב טוב. האמת היא שאני רציתי להוסיף גם יושב ראש צ'ק פוינט לשעבר, כי אתה גם ניהלת את החברה בתקופות הראשונות שלה, ואני חושב שאתה יודע, להקים משהו שמעסיק אלפי עובדים זה לא פחות חשוב, וזה גם מקנה ניסיון שהוא רלוונטי לעניין שלנו. ראשית, תרצה להגיב על הדברים שאמרתי עכשיו? כן, חד משמעית. אתה דיברת על להפוך את הפריפריה ליהלום. זה אומר לייצר ביקושים בפריפריה. זה אחת מששת הרפורמות הגדולות. שדיברנו, ראש הממשלה ואנוכי, הצגתי לו והוא אהב את הרעיון, איך מייצרים ביקושים בפריפריה. על כך עבדתי עם פרופסור פורטר מהרווארד, הגשנו אחרי השקעה של $1 מיליון תוכנית עבודה, שיושבת על השולחן של הממשלה, והיא מדברת על איך להפוך את הפריפריה, איך לייצר ביקושים בתעסוקה, איך לייצר קהילתיות, איך להשקיע בתשתיות לפריפריה. איך עושים את זה? לייצר ביקושים. איך עושים את זה? הגשתי תוכנית שתקפה לחלוטין. מה העקרונות שלה? אתה יכול לפרט ככה בגדול את הקורונות? הרעיון זה לעבור אזור-אזור לצפון, לדרום, ליהודה ושומרון, לירושלים עשינו זאת, ולאתר מה מצליח שם היום בעסקי. איזה עסקים מצליחים? אז בוא נשים רגע בצד את ענף התיירות, שבעזרת השם יום אחד יחזור, כי יש לנו יתרון יפה גם בו, זה להסתכל על אגרוטק ופודטק בצפון, על דזרטק בדרום, על טכנולוגיות מדבר, להסתכל ביהודה ושומרון, להסתכל, יש לנו עסקים שהם עתירי טכנולוגיה, עתירי כוח אדם וקרקע, שיושבים על קו התפר בברקן ובאריאל, וללכת חזק מאוד ליצירת תעסוקה, ועל המודל שהצגתי לראש הממשלה לפני כבר שנה, חתום פרופסור פורטר מהרווארד. וכל ראשי הרשויות ואנשי עסקים יודעים, זה יכול להצליח. ולכן, צריך לייצר תמריצים לעסקים בפריפריה, לבדל אותם, וברגע שאתה תראה, תעסוקה זה המניע הראשון. ולאחר מכן... תמריצים זה, תמריצים זה בעצם הקלות במס, תמריצים זה מענקים. כן, מה גם זה... וגם, גם וגם. Okay. אבל הכל במאצ'ינג. כלומר, אתה נותן... איפה שהמגזר הפרטי העסקי מוכן לשים שקל, או שני שקלים, תן לו שקל להקמה. וברגע שזה קם, אתה תראה שהוא יתחיל להסיק. וברגע שיהיה ביקושים בפריפריה, זה בדיוק מה שאתה אמרת. זה להפוך את הפריפריה מפריפריה למרכזי צמיחה, ליהלום, מקום שזוגות צעירים ואנשים ירצו לגור ולהשקיע. לשם צריך לדעת. זה הפתרון. אתה אמרת את זה בסוף המשפט שלך, לא יכלתי להגיד את זה יותר טוב. תראה, תודה, קודם כל. פרופסור פורטר הוא דמות מאוד ידועה. בנית תוכנית, אני זוכר, אני גם ראיתי אותה בזמנו, הגשתי אותה בטח לא רק לראש הממשלה, גם לכחלון שר האוצר.
משהו קרה איתה, או שאתה יודע, שמים אותה במגירה, ואחלה תוכנית לא בא לנו עכשיו. תראה, קודם כל, התוכנית שהגשנו בין הממשלות, כשהכוונה היא שהממשלה החדשה תכניס את זה לתוכניות העבודה. אני טוען שזה עדיין תקף, אולי אפילו ביתר סט, לפתרונות שיש לנו נכון להיום. ולפני זה, או לצד זה, יש לנו את ההתעסקות עם משבר הקורונה. אני הגשתי תוכנית לראש הממשלה ולאוצר מיד בתחילת המשבר. אני חושב שהאוצר כשל בהתנהלות שלו במשבר הזה. גדול עליו כל ה... אני מדבר על הפקידות באוצר, שהם הדומיננטיים, הם אלה שהביאו את הרעיונות לשרים, גם לכחלון כן. וגם גם לישראל קץ. ויש לנו אתגר ענק. נכון להיום, עוד לא מאוחר מדי, לשנות כיוון, ואם תרצה, אני מניח אני רוצה לשאול אותך משהו על זה. תראה, תכף נדבר על הפקידות באוצר והכל, אבל אני יכול להבין איך הפקידות באוצר משתלטת על יאיר לפיד. אתה יודע, הוא מגיע, הוא לא מבין בכלכלה, מפחידים אותו, מסבירים לו, ואני יכול גם להבין איך זה עובד על כחלון. ישראל כץ הוא אדם חזק, אתה יודע, הוא דעתן מאוד, אנחנו גם רואים את זה, ראינו את זה גם בוועדת הכספים, עוד מעט נדבר על זה. הבן אדם בא, לא מעניין אותו כלום, יש לו את הדעה שלו, וזה מה שהוא יעשה. איך הפקידות באוצר מתמודדת גם עם זה? זאת אומרת, משליטה את הדעות שלה גם על ישראל כץ, או שהוא בא עם אותן דעות? תראה, קודם כל, אתן לך דוגמה. בהתחלת המשבר, הפקידות באוצר התקמצנה, היא הסתכלה על משבר הקורונה כמו משבר 2008, ויש אנשים שם שאומרים, בוא ניתן לדברים לקרות. אנחנו נשמור את הכסף של המדינה, והם לא מבינים את גודל האתגר. הם לא מבינים ש-120 אלף עסקים בסכנת סגירה, פי שלושה משנה רגילה, זה 250 עד 400 אלף מקומות עבודה, שאם לא נחזיר אותם או לא נשמר אותם, לא יהיה לחלטניקים לאן לחזור. אז במקום לתת סיוע ישיר לעסקים, כמו באנלוגיה בקורונה, למי שזקוק למכונת הנשמה בבית חולים. מיד אפשר לאתר מי שצריך למכונת הנשמה. מי שיש לו ירידה בדוחות מע"מ, נעלם לו המחזור, אין לו עסקים, כי המדינה סגרה את תחום המזון, את תחום התעופה, את תחומים אחרים, אז אתה חייב לתת לו, לחבר אותו למכונת הנשמה, מענקים ישירים לחשבון. במקום זה, הם לא נתנו מענקים, שלחו אותם לבנקים. אז מה עשו הבנקים עם 15% ערבות מדינה? נותנת כסף לבטוחים. אז אותם העסקים בסיכון נשארו בסיכון. עכשיו, הדבר השלישי שהיה בוועדת הכספים, וזה בדיוק מתחבר, החליטו לתת 7,500 שקל מענקים למי שמחזיר עובדים. אבל אותם עסקים בסיכון לא יכולים להחזיר עובדים, הם צריכים חמצן בשביל לשרוד, בשביל שלא יגרעו מקומות תעסוקה. וכל איש עסקים מבין שאם יש לך מחזור אתה לוקח עובדים, ואין לך מחזור, אתה לא לוקח עובדים. המענק הזה, בסופו של דבר, נתנו כסף למי שלא צריך, ומי שכן צריך לא מקבל את הכסף. וזה טעות אחר טעות שהיא נובע מקונספט לא נכון. הקונספט הוא בוא נשמור את הכסף של המדינה, ולא משנה מה יקרה בעולם העסקי. כן. אני מקווה מאוד שראש הממשלה, שהודיע השבוע שהוא נכנס לנושא הכלכלי, ושוחחתי איתו, אין לי ספק שהוא מבין את גודל האתגר, וקשוב בצורה אחרת, עוד לא מאוחר מדי, השני מיליארד שקל שהוחלט עליהם בתחילת השבוע, זה התחלה טובה, זה בכיוון הנכון. זה התחלה טובה, נכון, גם אני אמרתי. אבל תגיד, אתה הזכרת את 2008, אני זוכר גם את 2008. 2008, המשבר לא היה פה במדינת ישראל, הוא היה בארצות הברית, הייתה שם רעידת אדמה גדולה, ההדים שלה איכשהו הגיעו גם אלינו, אבל המשבר לא התחיל פה, הוא לא נוצר פה, והעיקר שלו לא היה פה. עכשיו, מה עשו ב-2008, נשיא ארצות הברית ב-2009? התחיל להזרים 80 מיליארד דולר לשוק כל חודש בתוכנית רכישות האג"ח, וזה מה שהוציא את המשבר. ככה עושים בכל העולם. אם פקידי האוצר אומרים, זה כמו 2008, אז ב-2008 דווקא כן שפכו כסף לשוק כדי להוציא את ארצות הברית מהמשבר. הם חשבו, הם עדיין חושבים, שלתת, להגיד מעט ולתת כלום. עד היום העולם, המגזר העסקי קיבל פחות מ-10 מיליארד שקל סיוע ישיר, וגם זה לא הכל אופטימלי, לא הכל רק, בעיקר למי שזקוק לכסף. אני טוען שצריך לתת 28 מיליארד שקל, 2% תל"ג. בארצות הברית שמו 15% מהתוצר הלאומי הגולמי על משבר הקורונה מיד, בלי לחשוב פעם. ומאיפה משלמים את זה? תראה, אתה יודע מה, זו שאלה מצוינת, כי היום הפקידות מסתכלת על זה כאירוע תקציבי. זה לא נכון להסתכל על הקורונה כאירוע תקציבי. זה כמו אירוע ביטוחי. כשיש מלחמה, 10 מיליארד שקל עולה סבב אלימות בעזה, אוקיי? הולכים לבניין שנפל, מחשבים את גודל הנזק ומחזירים אותו לקדמותו, נותנים 100% מהנזק. הרציונל אומר, בוא נחזיר את המצב לקדמותו, כי זה אירוע ביטוחי.
עכשיו, גם אם המשבר הוא ארוך, כמה חודשים, שנה, עדיין הדבר הנכון להסתכל עליו כאירוע ביטוחי, ובואו ניתן מי שזקוק, מי שיש לו נזק, לאנשי עסקים שיש להם נזק, בואו נסייע להם שלא יתמוטטו, שיהיה לאן להחזיר כן. את האנשים. ולכן, ברגע שהאוצר יסתכל על אירוע קורונה בתפיסה אחרת, בתפיסה ביטוחית, זה יעלה לנו 5%, 10%, 15% תל"ג, הרי זה נפרס על 10, 20, 30, 50 שנה. והתקציב, אסור לקצץ אותו, להיכנס לגרעון יותר גדול, זה מה שעושים כל המשטרים הנאורים בעולם. אוקיי. עכשיו, בסדר. תשמע, אתה חבר בוועדת הכספים, ואתה חבר בוועדת חוץ וביטחון. אני מניח שאתה מקבל דיווחים על מה שקורה עם הקורונה, עם הגל השני, ואתה יודע, שתי גישות, אחת שאומרת, לא קורה כלום, בסך הכל מגדילים את מספר הבדיקות, ויש את הגישה השנייה שאומרת, חבר'ה, אנחנו 3 שבועות מפה עם הרבה מונשמים, קשה, מתים, קטסטרופה, כי אנחנו רואים את הפריצה. איפה אתה בכל הסיפור הזה, בין שתי הגישות האלה? תראה, בקורונה הראשונה, היה לנו מעט מאוד מידע. ולכן, כשאתה לא יודע איפה זה תוקף, אתה משבית את המשק. בצדק, אני יכול להבין את ההחלטות שהתקבלו, כי לא ידענו מה שאנחנו לא יודעים. היום יודעים טוב. היום אנחנו יודעים לאתר מהר ולבודד מהר. המפתח זה להשאיר את המשק פתוח, למעט ולבנות את המנגנון של איתור ובידוד, איתור ובידוד, איתור ובידוד נקודתי, זה יכול להיות ברמת שכונה, וככל שמאגרי המידע שלנו והידע שלנו יותר טוב, אתה יודע לטפל ולקטוע את שרשרת ההדבקה יותר מהר, וזה המפתח, לא להשבית את המשק. על זה נפתלי בנט מדבר, אבל הוא מדבר גם על זה ש... את יודע, צריך להגיע ל-100,000 בדיקות, ואף אחד לא עושה כלום, ולא מגיעים למספיק בדיקות. אנחנו היום בכמה? 13,000 בדיקות? לא, אנחנו מתקרבים ל-20,000. אני מסכים שצריך להגדיל את ה... אני מסכים שצריך... צריך להגדיל את זה, וזה לא קורה. איפשהו זה לא עובד. תראה, המערכות הקלאסיות בתחום הבריאות לא רגילות לאירוע כזה. אני בהחלט חושב ששילוב ידיים עם צה"ל, עם מערכות אחרות שיודעות להרים לוגיסטיקה. הייתי במסגרת חוץ וביטחון שבוע שעבר בביקור בקריה במשרד הביטחון ובצה"ל. אוקיי? חד משמעית יש להם את היכולות. והדבר הנכון זה לנצל את המשאבים שיש במשרד הביטחון ביכולת להגיע לשטח בהיקפים גדולים. אין למשרד הבריאות את הכלים עליהם. ולייצר שיתופי פעולה חכמים, בהחלט כיוון נכון. אני תומך בזה. אבל אתה יודע, לא רק שאין, אתה יודע, באה חברה בשם My Heritage, שאנחנו מכירים אותה, ומציעה לייצר בעצם מעבדות עם 20,000 בדיקות ביום. ואתה יודע, קשיים על גבי קשיים על גבי קשיים וטענות, ואתם מרוויחים על חשבוננו ותיקחו לנו מדענים, ואנחנו רוצים חלק בכלל מהרווחים שלכם, ואתה יודע, זה משהו הזוי. צריך לזכור את זה. לעולם, המגזר הפרטי יעשה את העבודה יותר טוב מהשלטון המקומי, שיעשה את העבודה יותר טוב מהשלטון המרכזי. למה? עובדה, כיוון שיודעים לעבוד, יש פחות מגבלות, יש יותר זה, ותן להם גם חלילה לתת לחברה, לא פילנטרופים. תן להם קצת להרוויח, שיהיה להם כדאי. הם יעשו את זה יותר יעיל, יותר זול, מכל מערכת ציבורית אחרת, וחבל. אני גם על זה במקרה מכיר קצת את היזם, עבד אצלי פעם, איש מקסים ויקר, מחויב, ציוני, תן למגזר הפרטי לעשות את העבודה, הם יעשו את זה הרבה הרבה יותר טוב. תתמוך במגזר הפרטי. תן לו גם חלילה, אם ירוויח כסף, ישלם מס הכנסה, שבזכות המס הכנסה יהיה לנו במדינה כסף. זה לא אם מישהו פתאום ירוויח... אנחנו מפסידים. אם מישהו מרוויח, הוא מעסיק יותר עובדים, ואנחנו כן. בסוף מקבלים את המס הכנסה בשביל לצמוח. תסביר לי, איך זה קורה? אנחנו מדברים על, על הפקידות באוצר, ולא רק אתה מדבר על זה, אבל הקול שלך בהחלט נשמע בעניין, שהפקידות באוצר, איך אמרתם, לא הוציאו אף פעם חשבונית, הם לא ניהלו עסק, לא העסיקו עובדים, לא מבינים מה זה, ולכן אין להם את הרגישות שדרושה לטפל במשבר כזה. כן. למה... זה בעיה מבנית. למה אנשים לא מגיעים לאוצר? איך אפשר להביא אנשים מהעולם העסקי? לאוצר, הם לא רוצים לבוא. אני אסביר לך איך זה עובד היום. היום אגף תקציבים לוקח צעירים, סטודנטים, טובים. אנשים טובים כולם, אנשים באמת מוכשרים. לוקח אותם לשם מהאוניברסיטה, והם נכנסים לעולם האוצרי. ולכן זה מין מערכת סגורה כזאת. סליחה שאני אומר, אמר את זה מנכ"ל האוצר, מכרזים תפורים. רוב האנשים שנכנסים לשם זה אנשים חסרי ניסיון בעולם האמיתי. אני זוכר, היה שם... מכרזים תפורים, אתה אומר... לא, אני אומר, מנכ"ל האוצר אמר. מנכ"ל האוצר אומר שהאנשים שמגיעים לאוצר... אגף תקציבים, אנשים... זה מכרזים תפורים. זה לא, אני אמרתי, זה הוא אומר. אוקיי. אגב, זה נכון, כי הם לוקחים אנשים צעירים. עכשיו, החשש שלהם היה לקחת אנשים עם ניסיון,
זה יקר. יש לי הצעה בשבילהם. קחו אנשים עם הרבה ניסיון, אוקיי? לפעמים יקר זה זול וזול זה יקר. בדיוק. וכשרפרנט באגף תקציבים אחראי על 20, 30, 40 מיליארד שקל, והוא לא מבין את התחום שהוא אחראי עליו, איך יקבל את ההחלטה הנכונה? הם גם אין להם את הקטע, מה שאני עושה כיזם, היום כחבר כנסת. אני הולך, מתחקר את אנשי העסקים, אני יודע מה לשאול אותם, אני עושה איתם כמה פינג פונג של כמה רעיונות, עד שמתגבש משהו שזה על דעתם, שאני יודע שזה אינטרס שלהם, ואינטרס ציבורי שאני מייצג את המדינה. התהליך האיטרטיבי הזה, הוא תהליך יזמי קלאסי, לא מתבצע באוצר. הם יודעים הכל, הם מכתיבים הכל, הם ריכוזיים במקום להיות ביזוריים, וצריך לפרק אותם. צריך לייצר אגף תקציבים אחר, שמי שמתקבל עליו, 7 שנות ניסיון בתחום שאתה מנהל בו, כן. ואת הראש שלו להביא אנשים שהם אנשי עסקים, יודעים איך העולם האמיתי עובד. עכשיו, כשבא שר אוצר בעצם שהוא דעתן, והוא, כמו שראינו בוועדת כספים, לא רוצה להקשיב לאף אחד, אז אתה יודע, אולי לפקידי אוצר הוא כן מקשיב. מי שנשאר פה זה ראש הממשלה שאמר דווקא שהוא הולך להיכנס לעניין הכלכלי. כן, קודם כל, לגבי הדעתן, אם היה מקבל את העצות הנכונות, אז על הכיפק. היה דוחף נכון, לוחץ על הכפתורים הנכונים. אבל אם הוא לא מקבל את העצות הנכונות, אז הם מכשילים אותו. הסיכוי שלו להצליח קטן. אני, הלוואי ששר האוצר יהיה קצת יותר קשוב, וגם ידבר טיפה עם הקולגות. אני שומע את זה לא רק ממני, אני, גם השרים, הח"כים, הם מאוד נפגעו. תקשיב, אנחנו, יש לנו דעה, בוא תקשיב לנו, תשמע מה אנחנו חושבים. יש דעות מאוד מאוד שונות, למען האמת, רובם ככולם מסכימים איתי בוועדת כספים. מכל סיעות הבית, מהליכוד, מהימין, מהקואליציה ומהאופוזיציה. ואני חושב שקצת יותר לפתוח אוזן לפני שרוצים על הכפתור, לא יזיק. אני תקווה עכשיו שראש הממשלה נכנס לתמונה, שיהיה קשב יותר גדול ונוכל להשפיע. אני ביחסים מצוינים עם ראש הממשלה, ואני מקווה ומאמין שהוא יקשיב יותר. כן. החמאת אגב לישראל כץ על נושא היטל על המלט שהוא סירב נכון. להטיל אותו בהתאם לבקשה דרישת אמיר פרץ. נכון. אחת הרפורמות, אחת, דיברנו עליה בהתחלה, כן. איך מייצרים את הפריפריה מבוקשת. כן. זה גם מקטין לאורך זמן את מחירי הדיור, כי אם אתה מייצר ביקושים גדולים בפריפריה ומחיר הקרקע יותר זול, ואתה מייצר הרבה, אז אתה מוריד את המחירים כמו שאתה תיארת. אחת הרפורמות זה איך אנחנו מורידים את מחירי המזון בעיקר. אבל זה רלוונטי להכל. כן. שאתה רוצה לעשות בצד אחד סבסוד ישיר לחקלאים, שיוכלו להתחרות במחיר מוזל שאתה פותח את היבוא. באנלוגיה, אנחנו צריכים לעבור נושא-נושא, לפתוח את השוק לתחרות הבינלאומית, לעבוד לפי כללים בינלאומיים, במקום שצריך לסבסד את השוק המקומי לעשות זאת. הנושא של המלט צריך לוודא כן. שכשאנחנו עושים את זה, צריך לשקול איך חוזרים לנשר לטובת העניין של, שיהיו מסוגלים להיות יותר תחרותיים. אתה יודע, להמלט בארץ. יש אז פה? אז באנלוגיה, כן. להוריד את המחירים, כן, זאת אומרת, להשאיר את היבוא במחירים נמוכים, ולעזור לשוק המקומי, זה המפתח. כן. תראה, אמיר פרץ עשה פה 2 פאולים שראש הממשלה לא התייחס אליהם, אף אחד לא התייחס אליהם בממשלה. קודם כל, אתה יודע, הוא לא נתן גילוי נאות על זה ש... אחד מפעילי מפלגת העבודה שקרא גם לתמוך באמיר פרץ ושמולי בפריימריז בעבודה, הוא סמנכ"ל חברת נשר. תן גילוי נאות, שזה פעיל שתומך בך בעבודה. זה דבר אחד. דבר שני, הוא צייץ בטוויטר, אני לא יודע אם הוא עשה את זה כבר, אבל אני קראתי ציוץ שלו בטוויטר, שהוא בא ואומר, אני נימקתי למה צריך להחזיר את ההיטל על יבוא המלט. ישראל קאט שאמר שהוא לא מחזיר, לא נימק. אני אפנה למנדלבליט, ליועץ המשפטי לממשלה, שיקבע שאני נימקתי והוא לא נימק, ולכן ההחלטה שלי צריכה להתקבל. תשמע, זה שערוריה, זה בא שר כלכלי ואומר, מנדלבליט יקבע שאני נימקתי יותר טוב משר האוצר. המדיניות שלנו בליכוד, אנחנו בתפיסה כלכלית ליברלית, שמאמינים בשוק חופשי. אנחנו רוצים, ככל שפותחים את השווקים הבינלאומיים, ומתמקדים, לנו יש יתרון גדול, יתרון יחסי מאוד גדול בבינלאומי. כשהשווקים מפותחים, אנחנו מגדילים את הייצור ומגדילים את התוצר הלאומי הגולמי, ואנחנו צריכים להכווין את כל תושבי המדינה לדברים שיש להם פוטנציאל. וההפך הוא גם נכון. אתה רוצה לוודא שהמחירים של האזרח, התושב, הצרכן הישראלי, ישלם מחיר שוק בינלאומי. היום העולם גלובלי, אתה לא רוצה שאנשים ישלמו בארץ יותר ממקום אחר. זה כלל האצבע. עכשיו, אם אתה רוצה לחרוג ממנו, אתה צריך נימוק משכנע שהשר לא נתן במקרה של נשר.
הכלל אומר שאין מיסי יבוא מעבר למה שמקובל בעולם. יש סטנדרטים בעולם, אנחנו צריכים להיצמד לסטנדרטים כן. בעולם. ובכל מקום שתרצה לחרוג מהסטנדרטים, אתה צריך להביא נימוק מאוד מאוד משכנע, ובמקרה הזה בנשר הוא לא קיים. נכון. תשמע, אתה ויתרת על תפקיד של שר, וקודם כל, כל הכבוד. אני באמת, אתה יודע, זה ממשלה כזאת שמרתיחה אותי כל פעם מחדש כשאני חושב על זה, עם כל השרים המיותרים לבוא ולוותר על תפקיד, זה באמת כל הכבוד. לאן אתה הולך מפה? מה היעדים האישיים שלך לטווח הקרוב בינוני? תראה, כמו שאתה רואה, אני עסוק מאוד בשני תחומים מרכזיים. אחד זה הנושא הכלכלה, איך מחזירים 500,000 עובדים למשק, איך מסתכלים על נושא חוץ וביטחון. ושני התחומים הללו, אני בוועדת חוץ וביטחון, בוועדת כספים, ואתה תראה אותי מאוד פעיל בתחומים הללו, מציג רעיונות, מציג תוכניות מוסדרות, בתקווה שחלקם, אם לא רובם, יאומצו. זה בדיוק מה שעשיתי עם ששת הרפורמות לפני הבחירות שראש הממשלה מאוד מאוד אהב. אז אתה תראה אותי עסוק, מתרוצץ בארץ, חי את השטח, שומע, מקשיב, מגבש רעיונות שהם, אני יודע שהם מתחברים טוב מאוד. אני איש פרקטי, אני יודע להרים רעיונות גדולים, כך עשיתי בירושלים כראש עיר, וככה גם בהייטק. אתה תראה אותי מתעסק הרבה מאוד שמה. ביום ראשון עולה לוועדת שרים לענייני חקיקה, הצעת חוק שביקשתי שיאפשרו לנו, לא לכולם, למי שמעוניין בכך מתוך חברי הכנסת, לוותר על חלק מהשכר או על שכר מלא. אני מקווה שזה יעבור, שנוכל להגשים את ברכת אבי לעבוד בשקל לשנה גם בכנסת. ראיתי את זה ויש לי קצת בעיה עם זה. בבקשה. אני אגיד לך למה. כי מצד אחד, קודם כל, זה מאוד יפה, אתה עבדת גם כראש עיר בשכר של שקל בשנה. נכון. וזה מאוד יפה. עכשיו, אם אתה בא ואתה מעביר איזושהי חקיקה שמאפשרת לחברי כנסת, אתה יודע, לא מאפשרת, שאומרת שיורידו 20% משכרם, נגיד, בתקופה הזאת. אתה יודע, אז הם חייבים לזה. ברגע שאתה מעביר חקיקה שמאפשרת להם, אתה מעמיד אותם באיזשהו מקום עם האקדח לרקה ואומר, חבר'ה, יש פה עכשיו לחץ ציבורי, אתם עכשיו יכולים, קדימה, בואו נראה אתכם מורידים, לא מורידים, ואז אחד יוריד קצת, אחד לא יוריד, וזה יותר קשה לו, וזה יותר קל לו, וזה יותר עשיר, וזה פחות עשיר. ארז, אנחנו קצת אולי לא הוגן. חברי הכנסת מסתכלים עלינו, רוצים לראות איזה דוגמה אישית אנחנו נותנים. קשה לי עם ממשלה גדולה כזו, קשה לי. זה לא כולנו, זה מסכים לגמרי. אבל יש חלק מחברי הכנסת שיכול לוותר על השכר. אני באמת, אני יודע, אני מקווה שיש כאלה שזה לא יקשה עליהם. אני לא רוצה להקשות על אף אחד. אבל אנחנו מחנכים את הילדים שלנו להתנדבות, ועובדים לנו גמלאים בהתנדבות. נכון. במגזר הפרטי מותר לעבוד בהתנדבות. במגזר הציבורי מותר לעבוד בהתנדבות. לחברים בשלטון המקומי, רשאים להוריד חלק, לבקש, לפתור חלק משכרם. אז החברי כנסת לא יכולים לעשות זאת? כאילו, מלכתחילה אני לא מבין למה זה היה. כן. יש עם זה בעייתיות, אבל אתה צודק שצריך לאפשר לנו. צריך לאפשר, זה כל הבקשה. יש עם זה בעייתיות, אבל צריך לאפשר את זה. צריך לאפשר את זה, שכל אחד יתמודד עם שלו. שלאפשר לבין, אולי זה קצת מקשה על החברים האחרים, אז מכילה, הכוונה שלי לא להקשות על אף אחד, אלא רק לאפשר לנו. אלא לאפשר את הדוגמה האישית הזאת. כך שגם במשק, העסקים החזקים שיתרמו ויעזרו בציבור, אנחנו מצפים ממי שיכול לסייע לאחרים. לגמרי. חבר כנסת ניר ברקת, לשעבר יושב ראש עיריית ירושלים, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה, כל טוב. יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו על הקו עם יניב ארליך, מדען ראשי מ-My Heritage. יניב, אתה איתנו? ערב טוב. אהלן, ערב טוב, יניב. טוב שאתה איתנו קודם כל. תספר לנו בכמה מילים על My Heritage. שמענו עליה קצת לאחרונה עם כל הנושא של מעבדות הקורונה, אבל לפני מעבדות הקורונה, מה אתם עושים? מה החברה עושה? בקצרה. אנחנו חברה שמתמחה בחקר היסטוריה משפחתית, ובשנים האחרונות נכנסנו גם לתחום של בדיקות DNA ביתיות, שנותנות לאנשים את האפשרות גם ללמוד על העבר שלהם, מאיפה הם הגיעו בעולם, מי הם קרובי המשפחה שלהם, וגם דרך ה-DNA להבין למי שרוצה בכך, סיכונים רפואיים, מחלות מסוימות, תכונות, דרך בדיקות ה-DNA האלה. אוקיי, ואתם בעצם מגיעה הקורונה, ואתם באים ואומרים, אנחנו יכולים עכשיו להקים מעבדות לבדיקת קורונה,
ואתם פונים למי, לממשלה או למשרד הבריאות ומציעים את זה? איך זה עובד? אז כן, אז אנחנו בשנים האחרונות יצרנו, יש לנו בעצם את אחד ממאגרי המידע, ה-DNA הכי גדולים בעולם, של מעל 4 מיליון בדיקות. אז התמחינו מאוד בתחום הדיאגנוסטיקה ובאיך לקבל תוצאות, להחזיר אותם ברמה שהיא רמה קלינית, שאפשר להשתמש בה לצרכים רפואיים. ראינו פה את הסיטואציה של הקורונה. בשנה האחרונה היינו בקשרים עם חברת BGI, חברת סינית, שגם אנחנו טסנו אליהם כמה פעמים, הם גם באו פה לארץ, והתקשרנו אליהם, ידענו שבסין הדבר הזה, הקורונה כבר התחילה בינואר, שאלנו אותם מה הם יודעים לעשות. וציפינו לשמוע שאולי יש להם איזשהם קיטים מיוחדים, או איזשהו ציוד, אבל מסתבר שיש להם בעצם יכולת לפרוס מעבדה, להקים מעבדה, בצורה מאוד מהירה. יש להם תורת לחימה כזאת, שככה הם נכנסו לווהאן, הם כתבו את הכל במסמכים, ובעצם יצרו איזושהי חבילה מסוימת, שאומרת, אפשר להקים מעבדה בכל מקום, בלוז מאוד מהיר. אם יש לך שותף חזק, שהוא ביכולות של MyHeritage. הלכנו עם הדבר הזה, הגשנו את זה גם למשרד הבריאות, גם למשרד הביטחון, ובעצם היינו עם דיונים עם משרדי הממשלה, כדי לגרום, לאשר את התוכניות האלה. ואני מאוד שמח שזה הצליח. כן, ואז אתם מגיעים למשרד הבריאות, לממשלה, וקצת קשיים בירוקרטיים נגיד, קודם כל אומרים לכם, רגע, השותפים הסינים שלכם יגנבו את ה-DNA של אזרחי ישראל, נכון? ואז אתם משכנעים אותם שזה לא קורה, ואז הם מתקשים קצת עם הקטע הזה של חברה פרטית פתאום שתעשה את מה שאנחנו עושים, נכון? כן. היה פה, אני חושב, הרבה חששות של מצד הממשלה, אגב, חששות מוצדקים, כי חובת ההוכחה היא עלינו. אתה נורא נחמד. היה חששות... סליחה? אתה נורא נחמד, אני אומר. אני משקף את המציאות, כי אני מנסה באמת לראות אותם, אתה יודע, מכל הכיוונים, ולהבין את ה... וכך בעצם אני חושב שבאנו באיזושהי צורה של צניעות למשרדי הממשלה. ידענו מה אנחנו מסוגלים, אבל ידענו גם שאנחנו צריכים להוכיח את עצמנו בתחום החדש הזה. וזו הייתה הגישה שגם המנכ״ל של החברה הנחיל לכל מי שעבד על הפרויקט הזה. כן. תנוע. ולא לקפוץ מעל הפופיק. ואז הם באים ואומרים לכם... והרעיון עצמו היה שהיה להם חששות שזה מעבדה. כן. כן. ואז הם בעצם באים ואומרים, רגע, אבל הם ירוויחו על חשבוננו כסף, אבל נעזוב את זה רגע בצד, כי באמת, בוא נדבר על המהות. איך חברה עסקית שבאה ונכנסת לכזה פרויקט, ובאה למדינה ואומרת לה, אנחנו יכולים עכשיו לעשות 20,000 בדיקות ביום, אבל איך קובעים את המחיר? כי הרי אין פה שוק, אין פה היצע וביקוש. יש פה בעצם ספק אחד, סוג של מונופול מול המדינה שהיא המתחרה, אבל היא לא באמת מתחרה. איך קובעים את המחיר? אז קודם כל, אנחנו... למדינה הבטחנו שאפשר לעשות 10,000 בדיקות ביום במעבדה הקיימת, ואפשר להגדיל אותה בהמשך, אם יהיה צורך, ל-20,000 בדיקות ביום. הצורה שבה אנחנו תמחרנו את זה מול המדינה, וזה היה מסע מתן, זה ראינו קודם כל... זו הערכה כללית אצלנו, כמה יעלה להרים את הדבר הזה ולתפעל אותו. וברגע שהבנו בערך כמה זה יעלה, קבענו לעצמנו, האמת, שוליים מאוד מאוד צרים, כי המטרה פה הייתה לא לעשוק את המדינה, אלא באמת לשמור על מצב שאנחנו... בכל התהליך הזה, אלא שנוכל לפחות להיות במצב שאנחנו מאוזנים ולא לוקחים סיכונים גבוהים מדי. כן. אז זה בעצם הצורה תמחור. עשינו גם תיקופים, ראינו שאנחנו נותנים את זה בעשרות אחוזים פחות מאשר במקומות אחרים בעולם, שאותם מעבדות של BGI עובדות. ואני חושב שהיה גם מסע ומתן וגם חושב מחיר מאוד הוגן, וכך כן. אנחנו באמת שוליים מאוד נוצרים וסיכון די גבוה זאת, מהבחינה שלנו. ולמרות זאת באים ואומרים לכם, או זה מגיע גם אליכם איכשהו, שבעצם תנו למדינה חלק מהרווח, אנחנו רוצים חלק מהרווח. המדינה הייתה רצתה שאיזשהו מקניזם שבו הם יהיו שותפים באיזשהם סוגי רווחים מסוימים, שזה היה בסדר גמור מבחינתנו, כי זה אומר שהמדינה היא שותפה שלנו עכשיו בתוך הדבר הזה. בעצם זה אומר שיש פה איזה win-win situation, שכולם מרוויחים מזה. וזה טוב לכולם, אבל באמת הפוקוס הוא לא לגבי, אתה יודע, איזה רווחים אנחנו הולכים לעשות פה, אלא היכולת שלנו ליצור אימפקט חיובי בתחום הזה, ולממש את ה... את הפוטנציאל שלנו, וזה אני חושב אחד המוטיבציות הכי גדולות. כמה בדיקות אתם עושים היום? הגעתם ל-2,000 בדיקות, נכון? אז אנחנו כבר הגענו עכשיו היום ל-3,500 בדיקות, וזה מטפס. אנחנו נדבר עוד שבוע. רגע, אבל השבוע הייתם ב-2,000, נכון? אנחנו כבר עולים ל-3,500 היום. רגע, אתמול או שלשום, יולי אדלשטיין, שר הבריאות, אמר שאתם עושים 1,000 בדיקות. משרד הבריאות לא בדיוק מעודכן.
מה זה? כן, זה... לא, לא, אני שמעתי אותו בכנסת שלשום, אתמול הוא שלשום, אמר שאתם עושים 1,000 בדיקות. טוב, משרד הבריאות לא כל כך מעודכן, אנחנו אולי נעדכן אותם, ואתם מתכוונים להגיע ל-20,000 בדיקות, ובעצם עוד 2-3 מיזמים שלכם, ואנחנו מגיעים ל-100,000 בדיקות ביום. כן, אנחנו בעצם... עוד צריך לתת למגזר העסקי לעזור לממשלה. בהחלט, אני חושב שיש פה פוטנציאל, זה גם, אני חושב חיבור מאוד חזק, החיבור ציבורי-פרטי הזה, היכולת, אתה יודע, לעבוד, סך הכל, מקבלי החלטות במשרד הבריאות, מתווים את המדיניות. כן. אנחנו כמגזר עסקי יודעים לבוא ולאפשר את הפוטנציאל, את הקפסיטי, לממש את היכולות. כן. ויש פה חיבור, אני חושב, מאוד חזק, שברגע שלמדנו לעבוד ביחד, כן. יש להם את הצורת עבודה של משרד הבריאות, איך שהם רואים את התכלול של כל האירוע הזה, והמגזר העסקי יודע להביא את הפוטנציאל שלו ואת הביצוע המהיר, יכול להיות הדיוק הגבוהה שלנו, וזה חושב שזה פשוט טוב למדינה, הצורה הזאת. יניב ארליך, מדען ראשי, MyHeritage, תענוג לדבר איתך, תענוג לשמוע את זה. כן, משפט אחד. בהחלט, בהחלט. אנחנו מגייסים עכשיו עובדים למעבדה. יש לנו עוד משפט אחד שאנחנו מגייסים, ואני רוצה לעודד את הצופים בבית. כל מי שרוצה להצטרף, מוזמן לבוא לאתר שלנו, ולהגיש למשרות שפתוחות שם. מעולה, שמעתם? MyHeritage? לכו, יש שם עבודה, אחלה חברה, אחלה סיפור ישראלי. יניב ארליך, מדען ראשי, תודה רבה לך. המון תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים עם עוד סיפורים מעניינים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם יוני סורוצקין, חוקר בפורום קהלת. יוני, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. אתה במסגרת קהלת, אתה אחראי גם על תחום החקלאות, ואני רוצה לדבר איתך עכשיו על חקלאות. אתה יודע, פעם אנחנו אמרנו שהגבול עובר במקום שבו נעצרת המחרשה, ובעצם זה משפט שביטא את העובדה שחקלאות זה לא בהכרח כלכלי, וצריך לקדם חקלאות בלי קשר להאם זה נכון כלכלית או לא נכון כלכלית. האם היום בעידן ההייטק זה עדיין אותו דבר? אז כי יש פה ויכוח, אתה יודע, בין כמה אסכולות. אז לדעתי התשובה היא כן. חקלאות יש לה מספר ערכים שהיא תורמת לנו. אגב, לא רק בארץ, בכל העולם. שמירה על אורח חיים כפרי, ריאות ירוקות, שמירה על איכות הסביבה, ובארץ גם נושאים של קרקעות, של שמירה על קרקעות הלאום ועל גבולות המדינה. אני לא חושב שיש הרבה אנשים שחולקים על זה. השאלה היא, במאה ה-21, מה בדיוק אנחנו עושים, איך אנחנו בדיוק עוזרים לחקלאים ובאיזה צורה? כן, ופה אנחנו בעצם נכנסים לתמונה, כי יש לנו כן מכסים או לא מכסים על ירקות ופירות מיובאים, מכסות, שזה אולי בתחום טיפה אחר, אבל בוא נתחיל באמת עם החקלאות, עם הגידולים שלנו, עם חקלאות האדמה. מה צריך לעשות כדי להעל את השוק הזה, כדי שיהיו פה ירקות במחירים נורמליים, ושלא יהיה מחסור, ושיהיה לנו את כל מה שאנחנו רוצים? אז צריך תחילה להבין איך התחום הזה עובד. היום החקלאות, הגידולים, הצומח, מסובסדים בצורה מאוד מאוד עקיפה, ועקומה שהיא לא מאוד מאוד יעילה. מה שהמדינה עושה זה היא קובעת מכסים מאוד מאוד גבוהים, מאות אחוזים, בעגבניות 300 ומשהו אחוזים, מלפפונים 290 אחוז. 300 ומשהו 330 אחוז. 330 אחוז. על עגבניות? על עגבניות, כן. ואז מה שקורה זה שמי שמגדל בארץ, יש לו בעצם קרטל, זה בעצם מונופול, ואז אנחנו רואים גם תנודות מאוד גדולות במחירים. למה מונופול? יש כמה מגדלים? הם קרטל בעצם, כי השוק הוא מאוד מאוד קטן, אין מישהו שיתחרה בהם, אז גם אם הם לא מתאמים רשמית, השוק מתאם עבורם. זה לא שכל חקלאי משווק לרשתות שהוא רוצה? כל חקלאי משווק לרשתות שהוא רוצה, אין מגבלה, אבל בגלל שהשוק הוא קטן מאוד, אז המחירים הם מאוד מאוד גבוהים, כי אין מישהו שעומד ואומר, רגע, אם המחירים יעלו יותר מדי, נכניס עגבניות. אז מה שקורה, יש פה פגיעה כפולה. הראשונה היא שיש דברים שלא כדאי לייצר בארץ, שלא כדאי לגדל, כמו אננסים למשל, שלוקח שנתיים לגדל אננס, והוא לוקח משאבי קרקע ומים עצומים, אוקיי? ולא משקיעים במה שכן יעיל, זאת הבעיה הראשונה, שיש חוסר... היום אננס גדל בארץ היום? היום מגדלים אננסים בארץ, בגלל זה לפעמים מוצאים אננסים ב-40 וב-60 שקל, כי השוק... קטן. את זה אנחנו מכירים, שאז כולם אומרים, מה? אבל אתה יודע איזה קטע?
מי אומר שאננס, מי תמיד מצץ אננס ב-60 שקל וזה? אני רואה את זה, אנשי שמאל, סוציאליסטים. הם עוסקים, כן. אבל הם לא מבינים שזה בגלל שיש מכסים של 300% וכאלה, ואי אפשר לייבא. אז אחד הדברים הוא יעילות. כנראה בארץ לא כדאי לגדל אננסים, אבל כדאי לגדל דברים אחרים כמו תמרים. הבעיה השנייה היא בעיה חברתית מאוד מאוד עמוקה. כי מי שנפגע מזה בעיקר זה השכבות החלשות. אנשים שמרוויחים, אנשי הייטק, לא אכפת להם להוציא גם 50 שקל על אננס. אבל היוקר של התוצרת החקלאית הוא פוגע בעיקר בחלשים שמוצאים אחוז גבוה יותר מההכנסה שלהם. עכשיו, לכל הסיפור הזה יש פתרון מאוד מאוד פשוט, שלמזלנו ישראל קץ היום מקדם אותו, והוא מעבר לתמיכות ישירות. אנחנו לוקחים את כל הערכים האלה שדיברנו עליהם קודם, של ריאות ירוקות, כן. ושמירה על הגבולות וקרקעות הלאום, ופשוט מסבסדים, מורידים את כל המכסים, ופשוט מסבסדים את החקלאים פר דונם. אתה מחזיק 50 דונם בצפון, תקבל כך וכך כסף, אתה מחזיק 100 דונם בדרום. אז המחירים בעצם יורדים, כי יש יבוא זול, יש תחרות. נכון. המחירים יורדים, החקלאים לא נפגעים או נפגעים פחות, כי הם מקבלים תמיכה מהממשלה. כן. בגלל הערך החקלאי. הם בכל מקרה צריכים להתייעל ולעבור לגידולים טובים יותר. כלומר, גם המחירים עולים, גם ההתייעלות יותר גבוהה, והחקלאות כסקטור מאוד ירוויחו מהסיפור הזה. אוקיי. בואו נעבור לענף הלול. פה הבנו, ואת אומר, ישראל כשר האוצר עובד על מהפכה בכיוון הזה. זה נושא תקדימי. זו מהפכה חסרת תקדים במדינה. טוב. השאלה אם יישאר לו מספיק זמן בממשלה ל... מהפכות כאלה, אבל בסדר, זו שאלה פוליטית, נשאיר את זה בצד, כן. נושא הלולים, הביצים, אנחנו ראינו במשבר הקורונה, היה לנו מחסור בביצים, כולם הלכו, הצטלמו עם איזה 2-3 ביצים שהם מצאו בסופר, היי, יש לי ביצים. כן. איך דואגים שלא יהיה מחסור בביצים? הרי ענף הלול הוא בכלל, הוא קרטל מטורף, שכמו שדיברנו, אמרת לי, קרטל הנפט, צריך ללמוד מקרטל הביצים איך מנהלים קרטל. מבחינת יעילות מהצד של הקרטל, קרטל הביצים והחלב, שהשמות הרשמיים שלהם זה מועצת הלול ומועצת החלב, שהם קרטלים רשמיים בחסות המדינה, הם הרבה יותר יעילים מבחינתם מאשר קרטל הנפט. אז אני אסביר שנייה איך זה עובד. בתחילת כל שנה, באופן ייחודי בעולם המערבי, לדעתי גם בעולם, שר החקלאות צריך להגיד כמה חלב וביצים אזרחי ישראל מתכוונים לשתות. כלומר, הוא בא ועושה תכנון סובייטי. סובייט, ברוסית זה גם מועצה, עושים תכנון סובייטי, חושבים, אוקיי, המדינה תאכל 1.5 מיליארד ביצים ותשתה 1.5 מיליארד ליטר חלב, והוא קובע מה שנקרא מכסה ארצית. מי שייצר מועצת החלב בחלב, מועצת הלול בביצים, מחלקות את המכסות בין היצרנים בשיטה מאוד סובייטית, ומי שסבא שלו היה, ומי שקנה, ומי ששילם, ובסופו של דבר זאת המכסה. עכשיו, מה קורה? המכסה הזאת, אגב, לא התעדכנה מ-2008, וגם לפני זה היא עלתה בקצב יותר נמוך. מה זה לא התעדכנה? סך הביצים שאנחנו אמורים לאכול לא התעדכן, נכון. או שהחלוקה בין הלולים לא התעדכנה? סך הביצים והחלב שאנחנו אמורים לאכול ולשתות לא התעדכן מ-2008. אבל האוכלוסייה גדלה נורא. האוכלוסייה גדלה, אז איך אנחנו רואים את זה? עושים לנו דיאטה כפויה. אז אנחנו רואים חוסרים, בדיוק. וזה כל כך מדהים. ולמה, למה? למה לא מעדכנים את המכסה? אז זהו, בגלל שיש מכסות, אוקיי? וכל אחד מייצר קצת פחות, אז כל אחד יכול להרוויח קצת יותר. בחלב יוצרים גם מחיר מטרה. מה התוצאה של זה? שהביצים בישראל יקרות פי 2 מאשר בארצות הברית, ופי 1.5 מאשר באירופה. החלב גם יקר, ואנחנו כל הזמן יש לנו מחסור. מביאים, נתניהו צריך להתקשר שיביאו מטוס, ובסוף הביצים נשברות על המסלול. מטוסים ביצים, וראינו את עכשיו, זה, כן. עכשיו, אנחנו חברה כל כך מתקדמת. ראיינת קודם את אנשי My Heritage. כמות היזמות וההייטק כן. והדברים המדהימים שעושים איך זה באמת פה? קורה? איך זה באמת? אנחנו ב-2020, אתה אומר שאנחנו המדינה היחידה בעולם המערבי? כן. ואולי אפילו בעולם? שמתכננת, שאומרת וואו. כמה ביצים אנחנו נאכל וכמה חלב נאכל. אגב, אני מכיר איזה לולן שאמר לי פעם שכדי להתפתח ולהקים עוד לולים, הוא צריך לקנות מכסות ממישהו אחר. נכון, כי זה משק שגור. בינם לבין עצמם מותר להם למכור ביצים. עכשיו, מה התוצאות של זה? אז א', יש מחסורים. אנחנו מגיעים מדי פעם אין ביצים. בחלב המחסור מנותב לכיוון החמאה.
שאלה קטנה, כן, גם היה לנו מחסור בחמאה. שאלה קטנה, בקצרה, שר האוצר מתכוון לטפל גם בזה, גם בענף החלב והביצים? הוא הבטיח שכן, אני בוחר להאמין לו. זו כבר סיבה טובה לנסות שהוא, אתה יודע, לקוות שהוא יישאר כמה שיותר זמן על הכיסא שלו, כי זה באמת דבר הזוי שזה עדיין קיים. יוני סורוצקין, חוקר בפורום קהלת, תודה רבה לך, מאוד מעניין. פרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם הודעה לאמפרט, חוקרת, דוקטור הודעה לאמפרט, חוקרת וחוקרת בטכניון. כן. נכון? נכון. ואת פרסמת בעיתון השילוח תוכנית ש... אתה יודע, אנחנו מדברים הרבה על משבר הקורונה והרבה על מה עושים עכשיו כדי להציל את העסקים, ואת מדברת קצת יותר על הטווח הבינוני והארוך, נכון? נכון. מה העקרונות של התוכנית שלך? אז התוכנית בעצם באה לראות איך אנחנו ממלאים חזרה את המאגרים של המשק שהידלדלו, איך אנחנו מצמיחים את המשק, מביאים אותו למסלול של המראה, גורמים למשק להיות יציב שוב לטלטלות בזמן הקרוב, והרעיון הוא איך אנחנו שומרים את המשאבים של המשק ומחפשים, התוכנית הזאת מצביעה על נקודות של חוסר יעילות במשק, ואומרת עכשיו, בזמן הקורונה זה זמן טוב לתקן אותם, כן. וככה בעצם ברגע שנתחיל לעלות על מסלול המראה, נוכל לצמוח מהר מחדש. בואי נתחיל מהדברים שיביאו עלייך את אריה דרי וכל החבר'ה האלה, קיצוץ קצבאות ילדים. זה הנקודה הכי רגישה, נכון? בין היתר, נכון. יש לנו פה קיצוץ קצבאות ילדים, תשלום קצבאות זקנה רק לזקנים עניים, שזה באמת הגיוני, ואני לא מבין למה לא עשו את זה עד היום. הרי יש הרבה קשישים עשירים שממש לא צריכים את הקצבאות, וזה נטל לתקציב המדינה, על עד גיל פרישה לנשים. אבל בואי תגידי את העקרונות, אני מראיין אותך, לא את אותי. כן, אז באמת הנקודה הראשונה של חוסר יעילות היא בביטוח הלאומי, כמו שאמרת. אז הביטוח הלאומי, קודם כל, קצבאות הזקנה. הן קצבאות שבעצם משולמות מהדור הצעיר, שהוא בדרך כלל עני יותר, עם יותר הוצאות, הוא צריך לממן את הילדים שלו, לממן חינוך לילדים שלו, והן משולמות מהדור הצעיר יותר לדור המבוגר, שבממוצע הוא יותר עשיר, עם יותר נכסים, עם פחות הוצאות. אז זה נקודה אחת של חוסר יעילות, מדובר בעשרות מיליארדים בשנה. כן. נקודה שנייה, כמו שאמרת, זה קצבאות הילדים. פה אני מתבססת על התוכנית הכלכלית שנתניהו העביר ב-2002, אחרי המשבר, ששם היינו כמעט בפשיטת רגל. אחרי המשבר הזה הוא העביר תוכנית לקיצוץ בקצבאות הילדים. אפלה ופלא, הדבר הזה שיפר את המצב של אותם אוכלוסיות, הוציא אותם ממעגל העוני, שילב אותם בעבודה וגרם לאותם ילדים בסופו של דבר לקבל משפחות יותר יציבות ויותר מבוססות. אגב, זה נכון שזה משפר לחלק מהאנשים, כי באיזשהו מקום זה מוציא אותם מאזור הנוחות וגורם להם לצאת לעבוד. אחרים שלא יכולים, יש להם הרעה משמעותית במצב שלהם. כן, בגלל אבל... הדבר הזה. אבל... אז את עושה טוב בצד אחד, אבל בצד שני יש איזו פגיעה. תשמע, הרבה מחקרים מראים את זה, שקצבאות זה בעצם מלכודות, מלכודות של עוני. כשאתה נותן קצבה, אתה בעצם משאיר אותם עניים, משאיר את המצב שלהם גרוע, והדור הבא לא משתפר המצב. ואיך עוזרים לאלה שנפגעים כתוצאה מזה? איך עוזרים? אנחנו צריכים לעשות תוכניות של הסבה מקצועית, להראות להם, לשפר את החינוך כמובן, אבל זה בטווח היותר ארוך. אבל כן, להתוות את האוכלוסיות האלה לעבודה יצרנית, שבסופו של דבר הילדים שלהם ירוויחו מזה. כן. תשמעי, אנחנו לצערי, אין לנו הרבה זמן, צריך להאריך בזה, נשמח להאריך אותך שוב כדי באמת להעמיק בנושא הזה, כי אלה נושאים מאוד חשובים ומעניינים, וכולם מדברים עכשיו על הטווח הקצר, אף אחד לא מדבר על הטווח הארוך של אחר כך, איך מניעים את כל העסק הזה חזרה. אז זה מאמר שפורסם בשילוח, נכון? אפשר לקרוא אותו שם? עוד שתי נקודות? קטנה, בקצרה, לא, אין לנו זמן, נגמר לנו הזמן, אבל ברעיון הבא אנחנו נשמח לתת גם אותם. חברים, אנחנו סיימנו פה, זה היה קצר מדי. אנחנו נתראה בשבוע הבא, אחרינו שרה בק, ולהתראות לכם.